זה נכון שהחדר הזה לכאורה, כשרואים אותו בפעם הראשונה הוא מפחיד. שמחנו לשמוע שבעצם לראש הממשלה אין סרטן. מכון שרת בירושלים, הדסה ירושלים, כל חולה סרטן הערמונית מכיר. בצורה כזאת או אחרת זה הופך להיות הבית השני שלך. בואו ניכנס ונראה. טוב, דוקטור וגודה, נכנסים. בשמחה. כאן, איך אתה קורא להם? מאיצים? אנחנו ניכנס לאזור שבו יש את מכשירי הקרינה, שהם מאיצים קוויים. אנחנו קוראים לזה מאיצים, כן? מדובר במכונות משוכללות, שמסוגלות לתת טיפול קרינתי באנרגיה גבוהה ועם דיוק יתר. בוא נגיד כבר עכשיו שאני מכיר טוב את המקום הזה, כן? כן. אני מהמנוסים כאן. כן, כן. אז הנה, זה המאיץ. בוא נוריד את זה בפרק, אני מטופל שלך. נכון? מטופל שלך. מותר לי להגיד את זה, נכון? לך מותר. לי מותר, כן, נכון, נכון. אז אני עברתי כמה, 32 טיפולים כאלה, נכון? בתוך המכונה הזאת. שהאמת שאתה פוגש את הפעם הראשונה היא מאוד מאוד מפחידה. זאת אומרת, בלוק שלה, כן? 32 זה נחשב הרבה? הכל תלוי מה צריך לטפל. יש חולים שבהם הטיפול לסרטן הערמונית יכול להסתכם ב5 או 7 טיפולים, יום כן, יום לא. אתה קיבלת 5.5 שבועות. זה לא חדשות טובות 5.5 שבועות, נכון? לא, זה לא חדשות רעות. אל תחייך, זה לא חדשות טובות. לא, אני אגיד לך. בוא נגיד את זה, כן? הדבר הטוב שהציבור צריך לדעת, הדבר הטוב הוא שהטיפול בסרטן הערמונית התקדם בצורה נפלאה. תגיד, הרבה חולים בסרטן הערמונית מגיעים לכאן? יש הרבה באופן עקרוני? יש הרבה מאוד. סרטן הערמונית זאת המחלה הכי שכיחה מבחינת גידולים בקרב הגברים. שאלת השאלות, אני קורא לזה הצומת, כן, של חולה סרטן הערמונית, זה קבלת ההחלטה הזאת. ניתוח או טיפול של הקרנות פלוס טיפול הורמונלי או כל טיפול אחר. נכון. זה הצומת, נכון? נכון, זה הצומת, ועל זה היו כבר ויכוחים, ים של ויכוחים ודעות לפה, דעות לכאן. אלה אומרים אנחנו עדיפים, אלה אומרים אנחנו עדיפים. אם מסתכלים על הספרות המדעית ברמת אבידנס הכי גבוה, יודעים היום ששני הטיפולים בעלי סיכוי לרפא שהם זהים לחלוטין, זהים לחלוטין. גם זה ירפא, גם זה ירפא. גם זה ירפא, גם זה ירפא, אבל תופעות הלוואי של הקרינה, כל המערכות שאתם רואים בחדר הטכנולוגי הזה, זה מערכות שמאפשרות לעשות כמו במשחקי החלל. אנחנו רוצים להגיע בדיוק לאזור שאנחנו רוצים אותו להקרין, ולא שהקרינה תינתן מעבר למה שאפשר באיברים סמוכים. הדיוק שאנחנו מגיעים היום בקרינה מודרנית הוא דיוק של פרקציית המילימטר. אפשר להגיע בצורה נקודתית לאזורים שרוצים להגיע. זה נכון שהחדר הזה לכאורה, כשרואים אותו בפעם הראשונה הוא מפחיד, מאוד. אבל האמת היא שהטיפול הוא לא טיפול קשה. צריך להבין שהטיפול הוא בכלל טיפול שאיננו כואב, לא מורגש, זה כמו צילום עבור החולה. זה רדיואקטיבי, נכון? לא, לא רדיואקטיבי, לא. שאלה מצוינת, כי אנשים, זה דיכוי זמני של ההורמון הגברי בגוף, אני חוזר ואומר זמני, בוא נדייק את זה רגע, זה הפגיעה בחשק המיני. נכון, זה הרעיון, פגיעה בחשק. זה גם פגיעה ביכולת או זה רק פגיעה בחשק? לא, זה גם ביכולת. למה? כי אנחנו מורידים את ההורמון הגברי, שנקרא טסטוסטרון, וברגע שהטסטוסטרון איננו, אין גם כל כך חשק ואין גם כל כך יכולת. זה חוזר, זה לא יחזור לכל החולים, אבל חולה שהיה לו תפקוד מיני טוב בתחילת מחלתו, טרם קיבל את הטיפולים האונקולוגיים והקרינה, הסיכוי שהוא ישמור בסופו של דבר, או יתחדש, או יחזור התפקוד המיני, הוא תפקוד טוב.